היי חברים, בואו נדבר ונראה דוגמה חיה לנושא של תחזוקת נכסים להשקעה בארצות הברית. כשאנחנו מנהלים נכסים להשקעה, אז יש דבר כזה שנקרא תחזוקה, ויכול להיות בלאי, ופה אנחנו רואים ממש דוגמה של מצב של בעיה במערכת מיזוג אוויר, וממש הצעת מחיר מספק מקומי שנותן הצעה, ויש כאן אפשרות, אתם רואים זה גם לא תיקון קטן, אפשרות אחת לתקן מזגן, ממש להחליף חלק ב-$1,400, ואפשרות שנייה ממש להחליף את המזגן, כולל היחידת המנוע וכל המערכת. אז איך אנחנו ניגשים, ופה אני נותן דוגמה, כי זה הוצאת תחזוקה משמעותית, זה אגב מה שנקרא קאפקס, למי שרוצה ללמוד על זה, יש לנו שיעור נפרד, מה ההבדל בין קאפקס לתחזוקה, אבל פה ספציפית הגיע אלינו איזשהו אירוע אלינו, ואנחנו רוצים להתמודד איתו. איך אנחנו בכלל ניגשים לבחון או להגיב לכזה דבר? אחד, אנחנו רוצים שתהיה לנו אפשרות לקבל כמה הצעות, זה אני מדבר כדבר תשתיתי. once קיבלנו הצעה ספציפית לתיקון, אנחנו רוצים לדעת להגיב אליה. אז דבר אחד, אם אנחנו עושים השקעה בצורה מקצועית, יש לנו סוג של תעודת זהות של הנכס מלכתחילה לגבי מערכות, למשל המזגן הזה, האם הוא חדש או ישן. למה זה חשוב לדעת את זה מראש כשאנחנו קונים? גם כדי להעריך את ההסתברות לאירועים כאלה מלכתחילה ולתמחר אותם בשווי הנכס. ופעם שנייה, כדי שכשמגיע אירוע, נדע, זה יהיה אחד השיקולים, האם שווה לי להשקיע בתיקון של מערכת ישנה או בעצם להחליף. אז כאן בדוגמה הזאת, זה כבר היה עוזר לנו. ופה במקרה הזה, אנחנו הולכים לכיוון של החלפה של מערכת ישנה מאוד, שידענו שזה צפוי לקרות. אבל זה לא אומר שנקבל את זה כמובן מאליו, אתם רואים פה AC replacement $3,600, הדבר הטוב שאתם תמיד רוצים לדעת זה מה המערכת המוצעת, פה יש גודמן, 2.5 טון, 13 סיר, אז אני אראה לכם ממש בחיפוש פשוט בגוגל, אנחנו יכולים לראות את המערכת, גודמן GSX, conditioner, אוקיי, אותו דגם ב-$1,252, אז מה מסביר את הפער בין עלות הזאת, לעלות המוצעת, אתם רואים שיש שם עוד הסבר בפנים, אבל אני לא כרגע נכנס לזה, אני רוצה בעצם לתת לכם את הכלי לבוא ולדעת לשאול שאלות. אני רוצה לקבל פירוט של כל הרכיבים ושל עלויות ההתקנה בנפרד, ודרך היכולת לבוא ולבצע בקרה באמצעים אונליין ובאמצעות באמת השכל הישר, אתם יכולים לאתגר ולקבל הצעות תחזוקה תחרותיות, כי חשוב מאוד לזכור, השוק בארצות הברית הוא תחרותי, יש אינסוף ספקים, יש אינסוף דרכים לבוא ולתקן, כל מה שאנחנו צריכים לדעת לעשות, זה לשאול את השאלות הנכונות, לאתגר, ועל ידי זה אנחנו יכולים לצמצם את עלויות התחזוקה שלנו בצורה מאוד משמעותית, וזה לא פעם ההבדל בין ניהול נכסים להשכרה בטווח ארוך, בין לדמם ולא להצליח, לבין להתנהל ובטווח זמן ארוך שהסטטיסטיקה תעבוד לטובתנו. אז אם יש לכם עוד שאלות או מחשבות, לגבי תחזוקה של נכסים, איך אנחנו עושים בקרה, איך אנחנו בודקים במרחוק, מוזמנים לשאול כאן ואני אשמח להשיב. שיהיה בהצלחה בהשקעות.